אז אני דנה ויינר, דיאטנית ראשית בשיבא, ואני אהיה איתכם בשעה הקרובה. אנחנו נעשה איזושהי הרצאה על הנושא של תזונה וקורונה, איך זה יכול להשפיע. ואנחנו ניתן בסוף רבע שעה, 10 דקות, תלוי איך אנחנו נתקדם בהרצאה, אנחנו ניתן לכם זמן לשאלות, אז אתם מוזמנים לכתוב שאלות בצ'אט, ואני אנסה לענות על רובם בסוף. כמובן, אנחנו גם ניתן לכם דרכים איך להגיע אלינו למחלקה לתזונה כדי לשאול שאלות נוספות בהמשך. אז בואו נתחיל. אז אנחנו מדברים היום על החיסון התזונתי. איך אנחנו יכולים לשמור על הגוף שלנו במצב תזונתי תקין, גם בימי קורונה, אבל אני חייבת להגיד שמה שאני הולכת להגיד נכון לכל הימים, לכל הזמנים, זה לא ממש משנה, אבל אנחנו שמים דגש, מנצלים את ההזדמנות, את הפלטפורמה הזאת שיש לנו של הקורונה, כדי להסביר לכם על הקשר בין תזונה ובין תחלואה. אז קודם כל אני רוצה להגיד מראש תודה לאישה מאוד מאוד יקרה, דיאטנית וקולגה מאיכילוב, אלימור בן חיים, שאנחנו עובדות הרבה ביחד על הנושא של הקורונה, ועשינו הרבה הרצאות בנושא בחודשים האחרונים, אז חלק מהדברים שתראו פה הם שלה, אז מי שמכיר אותה זכה. תראה לי, רק שנייה אחת, יש לנו איזה מעלן, אתה יכול להראות לי. שנייה אחת, סקרין. שנייה אחת אנחנו איתכם. זה אולי? ככה? או, יופי, מעולה. אז בזמן שהרבה אנשים חושבים איך אנחנו יכולים לצאת מהאירוע הזה, מהמגפה הקשה הזאת, בחיסונים ובתרופות שחלקם יקחו זמן, וגם אנחנו צריכים לקחת בחשבון שזאת המגפה עכשיו, אין סיבה שלא יהיה לצערי משהו אחר בהמשך, אנחנו צריכים לחשוב על הגל הבא. הגל הבא זה יכול להיות של הקורונה, הגל הבא יכול להיות של מחלות אחרות, וגם אנחנו מדברים על תחלואות נוספות, זה לא רק הקורונה כמובן, אבל יש לנו עוד דברים. וכשכל הזמן דיברו כל התקופה הזאת בחצי שנה האחרונה פלוס, אז כל הזמן המילה הזאת גל הזכירה לי את הצונאמי. שעה ב-2004, בטח הרבה מכם זוכרים את האירוע הזה, אני זוכרת אותו היטב, ככה התבטלה לי הנסיעה לתאילנד. ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בכמה שעות האלה של האירוע הקשה הזה של הצונאמי, מתו למעלה מ-300,000 איש. בשעות בודדות. נכון שחלקם מתו גם כמה ימים אחר כך, אבל זאת הערכה של מה שקרה. עכשיו תשאלו איך מתו 300,000 איש באירוע כזה. כמובן שזה השפיע על הרבה מאוד מדינות ועל הרבה מאוד מקומות. אבל אחד הדברים שעשו תחקיר שנים אחר כך, זה שלא הופעלו האזעקות. בחלק מהמדינות לקחו בחשבון, אמרו, גם ככה אף אחד לא יספיק לעשות עם זה שום דבר, אז לא הפעילו את הסירנות, מה שהיום כמובן לא יקרה יותר, ובמקומות שכן הפעילו את הסירנות, ניצלו חיים של אנשים. אז היום לקחו אמצעי הזהירות גם בישראל, שהסיכוי פה לצונאמי הוא כמובן לא מאוד מאוד גבוה, אנחנו לא לוקחים את הסיכון, ומי שגר באזורי החוף מכיר את השלטים האלה היטב, אני קצת מלחיץ אותי, אני לא בטוחה שאת ה-1300 מטר האלה אני אספיק לעשות בזמן. אבל זה משהו שהלחיץ אותי טיפה יותר. אני מודה, אני אשת מדע, אני עוסקת בריפוי וכולי. המספרים האלה נלקחו ביום שבת, העדכון האחרון, על 1,112,000 מתים מקורונה בעולם. אני יכולה להגיד לכם, כשהתחלתי לעשות את ההרצאות על הנושא של תזונה וקורונה ביוני, זה עמד על 388,000. אוקיי? אז המספרים מאוד מאוד גדולים, ואני רוצה לעצור את זה. אני, הקולגות של כולנו רוצים שזה ייגמר. כי יש משהו, יש משמעות לתחלואה ויש משמעות לתמותה. כמו שאתם רואים, רוב האנשים שחולים נרפאים. רוב האנשים, אנחנו מסתכלים דרך, אני אומר דרך פריזמה מאוד מוצרה, אבל יחד עם זאת, זה מספר לא מבוטל של אנשים שמתו, שחלקם אולי יכולנו בדרך כזאת או אחרת לעזור, אולי גם דרך תזונה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו בגל השני, אנחנו מסיימים אותו, נצא החוצה, אימור שלי, יהיה עוד איזה גל, כי אנחנו בסופו של דבר, עד שלא נמצא את החיסון ועד שלא נלמד איך לעצור אותו, אנחנו נצטרך לחיות לצד זה, אנחנו נשמור על עצמנו, אז כמובן, מה אנחנו יכולים לעשות? איך אנחנו יכולים לעצור את הפסטיגל הזה? כמובן, בדרכים שלימדו אותנו, לימדו אותנו לשים את המסכה, היום אני בלי, אבל אני לבד, לימדו אותנו לשים את המסכה, לחוץ ידיים,
לעזר בלקרוא, לעזר באמצעים רפואיים, לקבל טיפול מרחוק, לא לאכול חיות שאסור לנו לאכול, להתעטש לגומץ, אוקיי? כל הדברים האלה שהם נורא ברורים לנו. יחד עם זאת, הם מאוד ברורים, אבל אנחנו לא תמיד משקיעים בהם. הבידוד, או מה שנקרא, המרחק הזה שאנחנו אומרים לשמור אחד מהשני שלנו, כישראלים בטבע, זה קצת נוגד את העקרונות שלנו, אבל ריחוק חברתי הוא חלק מאוד מאוד משמעותי מהתהליך שבו אנחנו צריכים לעשות. אבל, האם זה ימנע ב-100%? האם זה יטפל באירוע? לא. עדיין יהיו נדבקים, עדיין יהיו אנשים שיכולים, עדיין יהיו אנשים שימותו. זאת אומרת, זה משהו שאנחנו מכירים אותו, אנחנו צריכים ללמוד לחיות לצידו, אנחנו יכולים קצת למתן אותו באמצעי זהירות. בוא נדבר על גורמי הסיכון. הרבה פעמים אני שומעת בחדשות, חולי X מת מקורונה, ללא גורמי סיכון, ידועים, אוקיי? ללא גורמי סיכון, ללא מחלות רקע וכו', ואז אתם קצת נוברים פנימה ושואלים שאלות וזה, ופתאום זה בא. אחד הדברים שהיה, לצערי לא משעשע בכלל, כן? כתבה על לפני שבועיים לדעתי, על אבא ושני בניו שנפטרו מקורונה, והיה כתוב שם משפט כזה, לא היה להם שום גורם סיכון חוץ מסוכרת. אני לא יודעת איך לבשר לכם את זה, אבל סוכרת זה אחת המחלות הקשות והקטלניות ביותר בעולם המערבי. זה חתיכת גורם סיכון. עכשיו, כשאני מסתכלת בעולם של התזונה, אוקיי, איך התזונה שלי יכולה להשפיע על מחלות, אנחנו יודעים את זה כבר שנים, על מחלות לב, קרדיו-וסקולר דיזיז, ואנחנו יודעים את זה רבות גם על סרטן. יש משהו במה שאנחנו עושים בתזונה שלנו, באורח החיים שלנו, שיכול מאוד מאוד להשפיע. אז ברור שהפסקת עישון זה דבר שהכי חשוב לעשות אותו, זה נאמבר וואן, אבל כן, אתם רואים פה דברים כמו השמנה, אתם רואים יותר לחץ דם, שומנים בדם, דיאטה לא מאוזנת, חוסר פעילות גופנית וכולי. עכשיו, עם הגיל אני לא יכולה לעשות הרבה, אין לי מה לעשות, כולנו מתבגרים. עם המגדר שלי אני גם לא יכולה לעשות הרבה. עם נטייה גנטית גם אין לי הרבה. אבל איזון סוכרת, טיפול בהשמנה וכולי, אני יכולה לעשות, לשנות את אורח החיים שלי, ואנחנו יודעים שזה מוריד את התחלואה. יש על זה מספיק מחקרים. סרטן, מחלות לב, הרבה שנים. אבל גם כשאנחנו מסתכלים על גורמי הסיכון למחלה חמורה בקורונה, אתם תראו שגורמי הסיכון מאוד מאוד דומים למה שראינו לפני כן. שימו לב, גיל, שוב, אין לי מה לעשות איתו, חוץ מלהגן על אנשים בגיל מבוגר יותר. מחלות לב, השמנה, אנשים עם מוסדות סיעודיים שבאים, אנחנו יודעים, מגן, את הפרויקט הגדול, את מגן אבות, נכון? מחלות ריאה כמובן, סוכרת שוב. ברור שאם אני אחרי השתלה, או אם אני לוקח תרופות שמדכאות את מערכת החיסונית שלי, כמו חולים אונקולוגיים, אין לי כל כך מה לעשות עם זה, זאת אומרת, זה עובדה קיימת, אז אני אזהר יותר. אני לא אסתובב באזורים מסוכנים, אני אשמור על עצמי, אני אגן על עצמי כמה שיותר. צריך גם לזכור שגורמי סיכון משותפים יש גם בין הקורונה למחלות ויראליות אחרות שמאוד מאוד מוכרות, כל הוויכוח שהיה בחודשים האחרונים שידי ירד מהמדף, משראת הכתבה אתמול עם פרופסור לס, זאת לא שפעת. יש לה תסמינים דומים אולי, אבל זאת מחלה שונה לחלוטין. אבל מה כן דומה? גורמי סיכון. מי בסיכון לחלות בשפעת וזה? אנשים מבוגרים, אנשים עם מחלות רקע כמו שתיארנו אותם, אוקיי? ואולי גם אנשים במצבי תזונה לא תקינים, אנחנו תכף נראה את זה. אבל זה שיש קשר בין גורמי הסיכון, יש חפיפה, לא אומר שזה מחלות דומות, ממש ממש לא. אפילו לא קרוב, כי גם קורונה לא דומה לסרטן, וסרטן לא דומה למחלות לב, ומחלות לב לא דומות לשפעת. לכל אחד יש את האפקט שלו ואת ההשפעה שלו. גם צריך לזכור עוד משהו על נושא של גורמי סיכון שנורא חשוב לי להגיד. אנחנו מדברים על מחקרים אפידמיולוגיים. מה המשמעות של מחקר אפידמיולוגי? שהוא מוצא איזשהו קשר. אנחנו קוראים לזה קשר נסיבתי, לא סיבתי. אנחנו רואים שאנשים שמעשנים יותר, מתים יותר מסרטן. האם כל בן אדם שמעשן ימות מסרטן? לא. האם כל בן אדם שמעשן בהכרח יחלה בקורונה ויחטוף מחלה קשה? לא. הסיכוי שלו לחטוף מחלה יותר קשה, יותר גבוה ממי שאינו מעשן. תשאלו פה מכל האנשים שחלו בקורונה, מכל האנשים, האם כולם היו מעשנים? ברור שלא, אבל בסטטיסטיקה היו יותר מהם. האם כולם היו עם עודף משקל או עם השמנה? לא, אבל בסטטיסטיקה הם היו יותר. כנה לגבי גיל, כנה לגבי כל התחלואות האחרות, פשוט הסיכוי היה יותר גבוה. עכשיו יש לנו גם איזושהי בעיה, אני מודה, גם אני חוטאת בחטא הקשה הזה, כשאנחנו עובדים בתוך המערכת הרפואית, אנחנו מסתכלים דרך, אני אומרת, איזה פריזמה צרה או דרך משקפת קצת שחורה. כי מה אנחנו רואים? אנחנו בסוף רואים את האנשים החולים, הקשים, אלה שמסתפחים. אבל חברים, זה לא הרוב. הרוב מחלימים,
הרוב מתוששים, הרוב יוצאים מזה. חלק נשארים עם בעיות אחר כך, חלק לא, זה היום אנחנו קצת יודעים יותר, אני לא כל כך אכנס לזה בשלב הזה. חלק באמת יש להם מחלה מאוד מאוד קשה ומתוששים, חלק מגיעים למצבים קריטיים, ראיתי אותם ומתוששים. אז כן, יש תמותה, כן אנשים מתים מזה, כן אנשים חולים וכן אנשים סוחבים את המחלה הזאת עוד הרבה חודשים אחר כך, אבל אנחנו צריכים להסתכל על ה... אני בוחרת, תכף אנחנו נדבר על כוסות, אנחנו תכף נראה שאנחנו צריכים לבחור את החצי כוסה המלאה יותר. אבל כן, כשמסתכלים בסופו של דבר על תמותה, האחוז הגבוה ביותר של אנשים שמתים מקורונה זה אנשים המבוגרים מעל גיל 80, זה לא אומר שבני 50, 40 ו-30 לא מתים, פשוט הם הרבה פחות. מי שיש לו מחלה לבבית ברקע, מי שעבר אירוע מוחי, מי שעבר אירוע לבבי, בסיכון יותר מוגבר, וסוכרת, אבל אתם רואים, זה 7%, 10%, זה לא 50, 60, 70%. צריך לקחת את זה בחשבון. יצא מאמר לפני כמה חודשים מאוד מאוד מעניין, שניסה לעשות איזשהו, אנחנו קוראים לזה אלוגריתם, איזושהי חשיבה מי החולים שלנו שהסתפקו יותר, מי החולים שהם יותר בסיכון. אני לא אכנס אתכם להכל, אבל באמת מה שראו שהגורם בסיכון המשמעותי הוא גיל, אבל לא גיל לבד, אלא גיל עם גורמי סיכון נוספים. מחלות ריאה, סוכרת, אנשים שמקבלים תרופות מסוימות, למשל תרופות למחלות אוטואימוניות, כמו לופוס לדוגמה, או חולים מחלות ריאה עם COPD או מושתלים, אנשים מחלות מעי, אוקיי? אלה אנשים בסיכון מוגבר יותר. האם זה בהכרח אומר שהם יהיו חולים? לא. האם זה אומר שאם הם יהיו חולים, הם יהיו חולים שיסתפחו? לא בהכרח. סטטיסטית, יותר מבן אדם שאין לו את זה. וזה אנשים שאנחנו צריכים לשמור עליהם. אבל אני, ברשותכם, לא אכנס לזה, כי דרך אגב, לא כתוב פה מילה וחצי מילה על תזונה. אבל באותו מסמך, היה איזושהי תוספת נורא מעניינת. אתם לא תראו מה כתוב פה, כי זה קצת קטן, ואני אספר לכם. הם שואלים מה קורה לבן אדם כשהוא נמצא בבידוד. מה הגישה שלו לרפואה טובה, לתזונה בריאה, מה היכולות שלו? והשאלות הראשונות שהם שואלים פה, האם יש לך מספיק אוכל לשבוע הקרוב? או לימיים הקרובים, אם לא. אם יש לך מישהו שיכול לעזור לך, להכין לך את האוכל, להביא לך את האוכל. למה זה חשוב? כי באמת באנשים מבוגרים, באנשים שיש להם פחות נגישות, או שיש להם פחות יכולות, הם יכולים להסתדר עם המועט, הם יכולים לא לאכול בכלל, ולהיכנס למצבי תזונה מסוכנים. אחד הדברים שאנחנו מדברים עליהם הרבה בתקופה האחרונה, זה הנושא של ביטחון תזונתי. אני מניחה שחלקכם מכירים את המושג, חלקכם לא. מה המשמעות שלו, או מה המשמעות של אי-ביטחון תזונתי? זה בעצם איזשהו מצב, כשאנחנו נכנסים אליו, שעלות הסל המזון הבסיסי, כזאת שאמורה לספק לי את כל אבות המזון, חלבון, פחמימות, שומנים, ויטמינים, מינרלים, מהווה למעלה מ-61% מסך ההכנסה שלי. זאת אומרת, שאני לא מסוגלת לקנות את האוכל הבריא הזה שלי, או המינימום המומלץ, יש הנחיות, משרד הבריאות, ארגוני בריאות העולמים, אני לא מסוגלת להגיע לזה. עכשיו, מי סובל מאי ביטחון תזונתי? חבל שאתם לא יכולים לענות לי, אבל הניחוש הוא נכון. זה בעיקר אנשים קשישים, או משפחות מרובות ילדים הרבה פעמים, בשכבות סוציו-אקונומיות נמוכות, עם הכנסות מאוד נמוכות. אני רק רוצה להראות לכם מה האי ביטחון התזונתי בישראל. לפעמים אנחנו לא מדמיינים שיש דבר כזה. אנחנו לא מדברים על רעב. אנחנו מדברים על אנשים שלא יכולים לקנות אוכל שהוא מספיק בריא, או מספיק מזין, שהם יקבלו את כל מה שהם צריכים. כי אפשר לחיות על לחם, אורז, פסטה, שזה דברים יחסית זולים, אפשר, זה, אבל יש אנשים שאין להם אוכל לקנות בשר, שמקור של חלבון, או ביצים, או מוצרי חלב, שלא נדבר על ירקות ופירות כמקור לויטמינים ומינרלים. אני לא מדברת על דגנים מלאים וקטניות, זה בכלל הרחקתי. שימו לב, אנחנו מדברים על סדר גודל של 20% שדיווחו שהם לא אכלו ארוחות מאוזנות עקב מצוקה כלכלית. כאלה עוד 20% כמעט שאמרו שהם חוששים שיגמר להם האוכל לפני שהם יוכלו לקנות עוד. עכשיו בואו נחשוב מה קורה גם מסביבנו. המצב הכלכלי גם יכול להשפיע. הקורונה, הסגר, המקומות הסגורים משפיעים על היכולת שלנו להגיע לתזונה בריאה ונכונה. שזה יכול להיות גם לילדים שלנו, גם לנו, גם להורים שלנו, לכל האוכלוסייה, ללא... מה שנקרא ללא משוא פנים. ועל אחת כמה וכמה, האוכלוסייה שנמצאת בסיכון, היא כמובן, אלה שדיברנו עליהם לפני החולים, המבוגרים יותר, אלה שיש להם כבר מחלות רקע, שזה בהם הרבה פעמים פוגע, איך אומרת, פוגע, הברק פוגע פעמיים. זאת האוכלוסייה שאנחנו צריכים לתת עליה את הדעת, ואנחנו אומרים 65, כי ב-65 מבחינה סטטיסטית, זה הנקודת חיתוך של הגיל שהוא קצת יותר מסוכן. לא אומרת לכם שב-55 אתם בטוחים. ראיתי במחלקה בקורונה, הייתי שבוע שעבר, ראיתי חבר'ה בני 40 ובני 50.
אבל רוב מי שראיתי היה מעל גיל 65, אוקיי? אנחנו יודעים את זה, סטטיסטיקה. אז אנחנו צריכים לשמור על האוכלוסייה הזאת, למה בילדים קצת פחות בהיבט של הקורונה? כי אנחנו רואים שהקורונה פחות משפיעה עליהם. יש ילדים עם מחלות שלא תתבלבלו, אבל בסטטיסטיקה שוב, מספרים, אנחנו מדברים על האוכלוסייה בסיכון. אל תשכחו שגם אנשים מבוגרים יותר, ככל שאנחנו מתבגרים יותר, יש לנו גם יותר מחלות רקע. זאת אומרת, זה לא רק הגיל, זה גם התוספת. איזה כיף לנו. אז ניסיתי לחפש מה הקשר בין תזונה וקורונה. באמת, הלכתי לספרות, אמרתי, האם יש מאמרים שמדברים ספציפית על זה, או שאני אעשה מסקנות ממה שאני יודעת, 20 שנה אני דיאטנית, נחשבת צעירה, מה אני יודעת על העולם הזה, מה אני יודעת על הקשר הזה בין מחלות ויראליות, מחלות זיהומיות, מחלות קשות, טיפול נמרץ ודברים כאלה, לבין הקשר לתזונה. והלכתי לחפש, עשיתי לחשוב עם עצמי, עשיתי הרבה חשיבה, ואז הלכתי לחפש מקורות מידע. ואז אמרתי לעצמי, השאלה ששאלתי את עצמי, האם יש קשר בין תזונה ומצב תזונתי, האם זה יכול להיות גורם סיכון כמו האישון שדיברנו עליו בגיל, להידבק בקורונה או למחלה קשה יותר? ותנחשו מה, אני ילדת שנות ה-70, אז אחת הסדרות האהובות עליי הייתה מנהרת הזמן. החלטתי לנדוד במנהרת הזמן ולראות מה קרה לפני 100 שנה. בתחילת הקורונה כולם ישבו לשפעת הספרדית. זוכרים, נכון, לפני 100 שנה, בערך בשנה וחצי, חיסלה איזה חצי מאוכלוסיית אירופה, מיליונים על גבי מיליונים שנפטרו מהמחלה הזאת בזמן קצר. ושימו לב מה הם אמרו להם, אז זה תמונה שמאז, שצריך לזכור שכמובן אז זה לא היה קורונה, זו הייתה מה שנקרא שפעת חזירים, אחת התיאוריות, כן? כמעט בטוח שזה היה שפעת חזירים, ודרך אגב, גם שפעת חזירים אינה שפעת רגילה, בתור אחת שחלתה בזה לפני שנתיים, אני יכולה להגיד לכם שאין קשר בין שפעת חזירים לשפעת רגילה, זאת הייתה מחלה שלקח לי שבועות להתאושש ממנה, וגם בדרך רציתי קצת... סליחה, רציתי למות בדרך, ממש ממש מחלה קשה, ואני בנה בריא וחזק, זה לא היה מתאים לי. שימו לב מה אמרו להם לפני 100 שנה, אל תיקחו, אל תנשמו ביחד באותו חלל, תנקו ידיים, תשתעלו במקומות, אל תשתעלו אחד על השני, לכו פה, תראו איך כתוב פה, לכו החוצה, תשמרו על חום גוף, אבל לכו החוצה וקחו אוויר צח, סנשן, אולי זה קשור לויטמין D שנדבר עליו בהמשך, לא להשתמש בדברים משותפים אחד עם השני, לכו לעבודה ברגל, אני מניחה שמתכוונו שלא להשתמש בתחבורה ציבורית, אבל אני לוקחת את זה לעולם שלי, אולי שנהיה קצת יותר בריאים ויותר פעילים. אבל מאמר מעניין שהתפרסם לפני שנתיים, לפני שידוע לקורונה, בדק מה ההשפעה או מה שנקרא חומרת המחלה, מה משפיע על חומרת המחלה אז בשפעת החזירים. ואז מצאו ככה, מצאו שגם הווירוס עצמו ופקטורים שקשורים אליי לגוף שלי, מה שנקרא כמערכת שלו, הגיל כמובן, למרות ששם זה גם צעירים מאוד וגם מבוגרים מאוד, המערכת החיסון שלי, שאנחנו נדבר עליה עוד מעט, נטייה גנטית, שכנראה יש קשר בין מישהו שיכולה יותר למישהו שיכולה פחות, המצב הסוציו-אקונומי, מה שדיברנו על האי-ביטחון תזונתי, אם יש מצב של רעב או חוסר גישה למזון, זה מחמיר את המחלה, ותסתכלו, מלנוטרישן, מלנוטרישן, בעברית אנחנו אומרים תת-תזונה, אבל זה לא תת, כי מל בצרפתית זה רע, זה תזונה רעה או תזונה לא מתאימה, ראו שכשהייתה את התזונה, זה היה יותר קשור בחומרת המחלה, ומצאו שזה משפיע לא רק על אנשים מבוגרים, גם על האנשים הצעירים. אמרתי לעצמי, אולי זה אחד מגורמי הסיכון שאנחנו לא מתייחסים אליו בחבר'ה הצעירים שלנו, שגם חולים מאוד קשה, יכול להיות שיש שם איזשהו מרכיב תזונתי שאנחנו לא מודעים אליו, או אנחנו לא בודקים אותו, ואולי זה שמשפיע. ואולי בחבר'ה צעירים זה הגנטיקה שמשחקת תפקיד, איזה צעיר יעבור את זה בקלות ואיזה צעיר לא יעבור את זה בקלות ויהיה חולה מאוד. אז אנשים שואלים אותי, דנה, במאה ה-21 בעולם שלנו של השפע יש תת תזונה? אז קודם כל הראיתי לכם שכן, כי אי ביטחון תזונתי קיים גם במדינת השפע של ישראל וגם מדינות אחרות. אני אראה לכם מחקר שהתפרסם ב-2009 בגואטמלה. נכון, תגידו לי גואטמלה... הייתי שם מקום יפהפה, לא מבדינה מפותחת מאוד, אבל הם ראו משהו מאוד פשוט, ב-2009 הייתה להם מגפת שפעת חזירים, והם שמו לב שאנשים שהיו במצב תזונתי ירוד, under nutrition, שלא קיבלו מספיק ויטמינים, מינרלים, תזונה בכלל, הייתה להם ירידה במערכת החיסונית, הסיכון שלהם לחלות במחלות זיהומיות עלה,
מחלות זיהומיות זה יכול להיות חיידקים, זה יכול להיות וירוסים, כמובן. ואז מה שהם ראו זה שהדרישה האנרגטית מצד אחד עולה, צריך הרבה אנרגיה כדי ללחם במחלה הזאת, בווירוס הזה, או במחלה זיהומית אחרת. ומצד שני, אנחנו כל הזמן נאבקים, כי התיאבון ירוד, ואנחנו לא רוצים לאכול. עכשיו, ראינו את זה גם בקורונה, כן? אנשים מתלוננים על חוסר תיאבון, כמובן, ואנשים מתלוננים על חוסר טעם, וחוש ריח, ופגיעה, כולנו דיברנו על זה. אבל תחשבו שנייה על עצמכם. מחלה ויראלית הכי פשוטה. שפעת, גריפה, כמו שאומרים, אוקיי? תחשבו, מה קורה לכם בשבוע הזה שאתם חולים, שבוע, אפילו שבועיים? חלשים, עייפים, חוסר תיאבון. אבל זה עובר, אנחנו מתאוששים. המחלה הזאת, הקורונה, לא נותנת לנו זמן התאוששות כל כך קצר. זמן התאוששות, מסתבר, הוא מאוד מאוד ארוך. יש כאלה שיוצאים מזה יותר מהר, יש כאלה שיוצאים מזה הרבה יותר לאט, או בכלל לא. זה גם פונקציה של איך נכנסנו לתוך האירוע הזה. זאת אומרת, להכין את עצמנו לאירוע הזה, זה דבר קריטי. אז בואו נדבר קצת על העתיד, מה יש לנו? איזה מחלות תזונתיות יש לנו במאה ה-21? אז כן, יש לנו את המלנוטרישן או אנדרנוטרישן, אנשים שלא מקבלים מספיק אוכל, לביטחון תזונתי, אנשים שאין להם נגישות למזון שהם צריכים וכולי, מכל מיני סיבות. יש לנו השמנה ועודף משקל, גם נחשב כבעיה תזונתית שמעלה תחלואה, חסרים במיקרונוטריאנטים כמו ויטמינים, מינרלים, נדבר על זה קצת בהמשך, ויש עוד משהו שנקרא סרקופניה ונפריילטי. זה ירידה במסת שריר ותפקוד שריר וחולשה, או מה אנחנו קוראים לזה, החולה השברירי. כשאנחנו מדברים על המאה ה-21, אנחנו מדברים בעצם שהנושא של מצבים תזונתיים חמורים יכול להיות תחת מטריה אחת משני סוגים שונים. מצד אחד באמת החסר, שאין לנו, אין לנו מספיק, לא מקבלים כמו שצריך, אנשים מדולדלים, יורדים במשקל, רזים, כחושים כאלה, או ילדים שלא גדלים. ומהצד השני יש לנו את השפע, אבל השפע הלא טוב. כי אתם זוכרים שאמרתי לכם שבאי ביטחון תזונתי הם יכולים לקבל מספיק קלוריות, אולי אפילו מספיק חלבון, אבל הם יכולים לקבל את זה מאוכל שהוא לא מזין, שהוא לא בריא, כי הם לא מקבלים מספיק ויטמינים ומינרלים, כי הם לא אוכלים ירקות, פירות, גדים מלאים, אז יכול להיות שהתזונה שלהם תהיה מאוד דלה וחסרה. הם לא ירדו גרם במשקל. גרם הם לא ירדו במשקל, אוקיי? אז אני רוצה לקחת אתכם שנייה, אנחנו יוצאים טיפה שנייה מהקורונה, אני לוקחת אתכם למסלול אחר, כדי להסביר לכם איך אני יצרתי את הקשר הזה בין מצב תזונתי לתחלואה ממחלות זיהומיות וויראליות. כשאנחנו מדברים על מסת השריר שלנו, כולם בטוחים ששריר, בשביל מה חשוב שריר? כדי לקום וללכת, כדי לזוז, כדי לרוץ, כדי להיות ספורטאי. יש לזה תפקידים נוספים חשובים אחרים, יש תפקידים מטאבוליים, איזון של סוכרת מאוד מאוד חשוב, הרבה דברים שהשריר שלנו עושה, הוא לא רק לתפקיד של יציבה והליכה, יש לו תפקידים אחרים נוספים מטאבוליים. בחרתי לא להיכנס לזה, בגלל שזה קצת מורכב לאירוע, אולי פעם אחרת. אבל מה שאנחנו צריכים לזכור, שאנחנו נולדים ממסת שריר מסוימת, וככל שאנחנו מתבגרים, מסת השריר הזאת הולכת ויורדת. לגברים ניצחתם, יש לכם יותר מסת שריר מנשים, זה עניין אבולוציוני, אנחנו צריכות ללדת ואתם לא, ולכן יש לנו מסת שומן גדולה יותר, שמכינה אותנו כל הזמן לפוריות, להנקה, ללידות וכו'. לגברים זה משתנה עם הגיל, רמות הסטוסטרון וכו'. אבל בסופו של דבר יש לכם יותר מסת שריר. אבל דבר אחד בטוח, ככל שאנחנו מתבגרים, ככה המסה הזאת הולכת ויורדת. וככל שאנחנו מגיעים לגילאים המבוגרים, שימו לב, מגיל 40, כל עשור אני מאבדת 8% ממסת השריר שלי, אלא אם כן, אני שומרת עליה, מתאמנת, פעילה וכו'. מעל גיל 70, אנחנו עומדים כבר 15%, כמעט פי שניים יותר. ושוב השאלה, באיזה מצב הגעתי, כמה מחלות יש לי וכו'. אם אנחנו נסתכל על התמונה הזאת, זה חתך של השוק. סליחה, חתך של הירך שלנו, אוקיי? שם יש מסת השריר הגדולה ביותר. אתם יכולים להסתכל פה על בחור צעיר בן 21, מה שאנחנו רואים פה בתמונה הזאת, העצם שלנו, של הרגל, מה שאתם רואים, מי שמכין מרק רגל יודע איך זה נראה, יש לנו עצם פה, ויש לנו פה את כשריר, זה מה שאנחנו בשחור, ומסביב את רקמת השומן, שומן תת-אורי בעיקר, אוקיי? זה בן אדם בריא ותקין. שימו לב על גבר בן 63, 63, לא 65, 63, בריא על פניו, ומשקל תקין לחלוטין, ברור לכולם לא צריך להיות מדען, לראות שיש לו הרבה פחות מסת שריר, נכון? ומה שאנחנו גם רואים, שיש הסתננות של שומן לתוך השריר. זאת אומרת שהשריר יהיה גם פחות שריר, וגם יהיה פחות פעיל. אוקיי, מי בסיכון לירידה במסת שריר?
לעשות, הגיל שוב משחק את התפקיד הכי חשוב, אין לעשות, אנחנו כל הזמן נלחמים בגיל, אבל זה מה שיש. אשפוזים ממושכים או אימיבוליזציה, אנשים שלא זזים מספיק. עכשיו, לא צריכה להגיד לכם שהקורונה הזאת, מצד אחד הוציאה הרבה אנשים שלא התאמנו בחיים שלהם ועושים, הפכו להיות ספורטי על, ומצד שני הכניסה הרבה מאוד אנשים למצב, בגלל הסגר, למצב של חוסר פעילות, הרבה מאוד אורח חיים, מה שאנחנו קוראים אורח חיים יושבני, שמאוד מאוד לא בריא, גם נפשית וכמובן גם פיזית. מחלות כרוניות, כמו סוכרת, מחלות לב, שגם כן מעלות את הסיכוי לאיבוד מסת שריר, וכמובן מצבים קיצוניים של טיפולי נמרץ וכולי. אני אראה לכם בסוף תמונה של בחור שיצא מטיפול נמרץ אחרי קורונה, שתבינו מה יכול לקרות. אז אמרתי, יש לנו הרבה מחלות שקשורות לירידה במסת השריר שלנו. דיברנו על סוכרת, כמובן מחלות אונקולוגיות, אשפוז וטיפול נמרץ, מחלות לב, מחלות ריאה, HIV ו-AIDS כמובן. שימו לב, גם השמנה, שכולם אומרים, מה את רוצה? איך השמנה, איך את משווה השמנה לסוכר, איך את משווה השמנה לסרטן, איך זה יכול להיות? אנחנו תכף נראה איך זה יכול להיות. אז כשאנחנו מדברים על המושג הזה, ירידה במסת שריר, כשאנחנו מדברים על מטופל שהוא פרייל, שהוא שברירי, כזה שקשה לו יותר לעמוד, קשה לו יותר ללכת, אני יכולה לתאר לכם, בלי שום קשר לקורונה, רופא מפורסם, חירור, שהוא בעצמו היה חולה והיה מאושפז בטיפול נמרץ, תיאר כשהוא עבר לשיקום, היה קשה לו ללחוץ על השלט כדי להעביר תחנות, עד כדי כך מסת השריר שלו הידלדלה סביב האירוע הקשה הזה. ויש הרבה מאוד סיבות שמובילות אותנו לירידה בשריר. כמובן, שינויים הורמונליים, הירידה בטסטוסטרון, עם הגיל, עושה את שלה. אנשים עם סוכרת ועמידות לאינסולין גם יסבלו מזה יותר. אנשים מאושפזים או אנשים שלא פעילים, גם תהיה ירידה. תהליכים של דלקת, לא זיהום, דלקת, inflammation, אוקיי? יכולים גם לגרום לירידה הזאת. ותכף אנחנו נדבר על זה, איך זה מתחבר לנו לקורונה, נכון? אני אחזור לקורונה, מבטיחה. וגם תזונה, זאת אומרת, שאני לא צורכת מספיק מזון, גם לפני האירוע, גם בזמן האירוע, וגם כמובן אחרי, בשיקום. אני רוצה אבל להראות לכם משהו. תת תזונה, או מלנוטרישן, אני יכול לבוא בהרבה צורות. כשאני אומרת לאנשים, לעצום את העיניים ולדמיין מול עיניהם, איך נראה בן אדם בתת תזונה, רוב האנשים, כולל אנשי מקצוע מאוד מכובדים, יתארו לי אדם רזה. כזה, כחוש. לא כזה במשקל נחמד, הגלגל טיפה יותר. רוצה להראות לכם את התמונה הזאת. שלושה אנשים שונים. יש לי פה איש עם השמנה, יש לי פה איש המוגדר שברירי, עם מסת שריר נמוכה, ויש לי פה את מה שנקרא איש עם השמנה וסרקופניה ירידה במסת שריר. איך אנחנו רואים את זה? תסתכלו בצילום, אתם רואים את האיש השברירי, אתם רואים פה את ההילה הזאת שאני מצביעה עליהם, החץ זה מסת השריר שלו ברגליים, כשמודדים אותה היא הייתה מאוד מאוד נמוכה, גם בידיים רואים את זה. אם אנחנו הולכים לאדם השמן, עם ההשמנה, אתם יכולים לראות שלמרות שהוא, אתם רואים, הוא מחזיק לידיים, הוא איש עם השמנה מאוד ניכרת, תסתכלו כמה שריר יש לו, תסתכלו את התאומים שלו, איזה יפה לעומת הבחור הזה, כן? תראו, יש לו מסת שריר מאוד מאוד יפה. זאת אומרת שהוא עם השמנה, אבל יש לו מסת שריר נאה. הכי מסוכנים לנו, הכי בעייתיים לנו, זה אלה. מי שסובל מהשמנה, אבל מבפנים, אתם רואים את ההילה הזאת מבחוץ? זאת רקמת השומן שלו, זה מה שאנחנו רואים בעין. אבל תסתכלו מה קורה למסת השריר שלו. היא אפילו יותר נמוכה משל המטופל הפרייל הזה שתיארתי לכם, זה שנראה לי בעין לא טוב. אלה אנשים, כשאנחנו מתארים אותם, הרבה פעמים מדברים על גורם הסיכון לתחלואה, גם בקורונה וגם מחלות אחרות, זה השמנה. זה חלק מזה, חברים. זה חלק מזה, כי אנחנו בעין רואים מישהו שנראה לנו חיוני ונחמד וטוב, שגם הוא ירד במשקל, אז אנחנו אומרים, טוב, נו, לא נורא, הוא קצת ירד במשקל, אבל זה חשוב. ויותר מזה, גם המטופלים שירדו במשקל, גם אם הם נשארו במשקל תקין, ואחרי זה הם מחלימים ומחזירים בחזרת המשקל שלהם, מישהו יבטיח להם שהם חוזרים מסת שריר, שהם איבדו, ולא את מסת השומן? שאלה, אנחנו נגיע אל זה. רוצה להראות לכם מה קורה לאנשים ששמים אותם במיטה, בכל מיני גילאים, שהם לא זזים, לא פעילים, בלי מחלה. אם אני אכניס עכשיו בן אדם צעיר למיטה לארבעה שבועות, הוא יאבד 0.4 קילוגרם מסת שריר, שזה לא מעט, אבל אפשר לחיות עם זה. מישהו באזור גיל 40-50, ייקח לו שבועיים לאבד פי שלושה יותר. בן אדם מבוגר, או בן אדם מבוגר וחולה, תסתכלו, תוך ארבעה ימים הוא יאבד 1.2 קילוגרם שריר, חברים. לא משקל אבסולוטי, במשקל האבסולוטי הוא יאבד הרבה יותר.
אולי נשקול אותו, אולי נסתכל 5-6 קילו. ומה שמעניין אותי זה לא רק מסת השומן שהוא הלך לאיבוד, שזה אני יכולה עוד להסתדר ולחיות, אם יש לו ספרים, כן? אבל המסת השריר הזאת, אתם יודעים כמה קשה להחזיר אותה בחזרה? על כל קילו של מסת שריר שאדם מאבד, אני, הדיאטנית, צריכה להשקיע בו 22 אלף קלוריות כדי להעלות את זה בחזרה. אתם יכולים לדמיין בכמה זמן זה ייקח לי? המטרה שלנו שהמטופלים יאבדו כמה שפחות, הם יאבדו, זה יקרה, התהליך יקרה. אבל התפקיד שלי כדיאטנית זה למנוע את ההידרדרות הזאת, להזין כמה שיותר מוקדם, לתמוך בו כמה שיותר מוקדם. איך? אנחנו תכף נראה. שימו לב שחוסר תנועה, פגיעה בשרירי השלד, מביאים גם לאובדן של השרירים וגם לכוח שריר בתוך ימים בודדים, בתוך ימים בודדים. אנחנו יכולים לאבד מעל 10% מהמסה של השריר שלנו, שמייצגת זה מסת שריר הרגל. יש לזה משמעות, חברים. זה אומר שיהיה קשה לו יותר לקום מהמיטה, שיהיה לו קשה יותר לעשות פעולות בסיסיות. לקום ולקחת כוס מים או לאכול. ככה זה מה שאנשים מתארים, אז לפעמים יש אנשים שיש להם עזרה, ולפעמים לא. זה מה שיכול לקרות. וזה בשהייה ממוצעת של 5.5 ימים במחלקה פנימית קלאסית. בקורונה זה לא המספרים, אנחנו מדברים על זמן מחלה הרבה יותר ארוך. וחוסר השימוש הזה גם בסגר שלנו, חוסר הפעילות הזה שאנחנו שומרים עליו, כי אנחנו לא מגיעים ל-10,000 הצעדים המומלצים ביום, הוא בין הנעים בין אזור 750 ל-1,500 צעדים ביום. הדבר הכי קריטי שאני יכולה להמליץ לכם עכשיו, הכי הכי חשוב, זה להמשיך להיות פעילים. אם אתם בבית, אם אתם לא יכולים לצאת, אם אתם לא משנה מאיזה סיבה, פעילות גופנית זה הדבר הכי קריטי שיכול להיות עבורכם. אני אומרת את זה אפילו, אני דיאטנית, אפילו יותר מתזונה. כי בלי זה, שום דבר לא יעזור. גם אם אני אתן לכם את התזונה הכי טובה, בלי פעילות גופנית זה לא יקרה. אני רוצה קצת להיכנס לנושא של הסרקופניה והפריילטי שדיברתי על זה. אמרנו, הסרקופניה, שזה סוג אחר של בעיה תזונתית, זה לא משנה, נקרא לזה תפוח או תפוז, זה לא משנה, בסופו של דבר אנחנו צריכים להבין שזו תופעה שקורית לנו בגוף והיא תלויה גם במצב התזונתי שלנו וגם במצב של הפעילות שלנו, יכולה לקרות מכמה סיבות. היא יכולה להיות קשורה למחלה, ואין ספק שהסרקופניה שחולי קורונה סובלים ממנה היא תלויה גם במחלה שלהם, שאין להם תיאבון ואין להם חשק ויש דלקת, ואנחנו תכף נראה את זה. לרמת הפעילות שלי, כמה הייתי גם פעילה לפני כן, באיזה מצב הגעתי למחלה, וגם בתזונה שלי. מה אכלתי לפני שהגעתי לסרקופניה הזאת? נספר לכם, נגלה לכם סוד, אחד מתוך 3 אנשים שמגיע לבית חולים, לא משנה מאיזה סיבה, הוא בתת תזונה. את התזונה, מהבית, לא ממוסדות סיעודיים, לא מהבית הוא מגיע. או במלנוטרישן, מחסר תזונתי כזה או אחר, או הסרקופניה שתיארתי לכם, 1 מתוך 3. השאר, כנראה יפתחו את זה תוך כדי אשפוז, אם הוא אשפוז מאוד מאוד ממושך. תפקיד שלנו כמובן, לעצור את זה. למעלה מ-25% מהאנשים מעל גיל 65 יהיו מושפעים מסרקופניה. בגיל 80, 60%. תוסיפו לזה מחלה, תוסיפו לזה סגר, תוסיפו לזה עוד מיליון דברים אחרים, המספרים שלנו רק הולכים ועולים. זאת אומרת שיש משמעות גם למה שאנחנו צורכים, אני קוראת לזה אינטייק, למה שאני אוכלת, כמה קלוריות, כמה חלבון, כמה ויטמינים ומינרלים, גם למצב הדלקתי שלי, שתכף אנחנו נדבר עליו בהקשר של הקורונה, וגם להרגלי החיים שלי. אם אני סובלת מהשמנה או לא, אם אני מעשנת כן או לא, אם אני פעילה כן או לא, כל אלה וגורמים אחרים נוספים שאנחנו לא נדבר עליהם היום, תורמים לי לבריאות השריר שלי. מה לעשות? אני רוצה עכשיו לחבר את זה לקורונה, לצונמי הזה שקורה לנו בגוף. בטח שמעתם הרבה בחדשות על מה שמתארים את הצייטוקין סטורם, הסערה הציטוקינית, אוקיי? מה זה אומר? זה שיש לי דלקת מאוד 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 פעילה, מאוד אקטיבית בתוך הגוף. מה קורה לנו? בטח ראיתם את זה בהרצאות על קורונה מלא, אבל אני אומר, אני תמיד עושה על זה חזרה. בשלב הראשון, כשיש לי חשיפה לווירוס, המערכת החיסון המולדת שלי, מה שיש לי, מה שהבאתי, אני אומר, מה שהבאתי מהבית, נכנסת לפעולה. זה הדבר הראשון, אוקיי? אחר כך, נכנסים, בגלל שזאת מחלה שהיא בעיקרה של מערכת הנשימה, אז מערכת הנשימה, שרי השלד שלי, ונשימה ושרי השלד שלי, מנסים ויעזור לי להיפטר ממה שנקרא, ממה שקורה לי בתוך הריאות, לעשות ונטילציה, לעברר את הריאות, להשתעל וכו', אוקיי? זה דבר חשוב, זה חלק קריטי בריפוי שלי.
השלב השלישי והמאוד מאוד קשה, שאנחנו מנסים לצמצם אותו, מנסים להוריד אותו, את העוצמה שלו, וכמובן לקצר אותו, זה השלב של מערכת החיסון הנרכשת, שפתאום היא נחשפה למשהו חדש, כי הקורונה לא מוכרת לנו, היא חדשה לנו, זה וירוס חדש לאדם, ואז נכנסת המערכת הזאת, מה שנקרא, בכל הכוח. עכשיו, יש כאלה שמתמודדים עם כל הכוח הזה שהמערכת הזאת עושה, ויש כאלה שפחות. אנחנו, המטרה שלנו כמטפלים זה לעזור לתהליך הזה להיות קצת יותר מתון, לעזור לאנשים לעבור את הפאזה הקשה הזאת שמאוד מאוד מחמירה את המחלה, ולתת נקודות יציאה סבירות יותר, ולא להגיע למצבים חמורים יותר אם אפשר. לא תמיד הכל, כמובן, אנחנו יכולים לטפל בו. אז כמו שאמרתי, בשלב הראשון אין השערה, שלב הראשון זה המערכת החיסונית שלי, מהירה, אגרסיבית, הרבה דלקת, דיברנו על דלקת כמדע, כמה שגורם לסרקופניה, כל מיני תאים נכנסים לפה, אחר כך שלב שתיים, שרירי הנשימה שלי, אני צריכה להשתעל את מה שיש לי בפנים, נכון? לעברר, לחמצן את התאים יותר טוב, לעזור לי בחידוש תאים. בשלב השלישי, כמו שאמרתי, זה המערכת החיסון, שהיא אמנם היא פחות דלקתית, אבל היא מאוד, יכולה להיות מאוד מאוד אגרסיבית, זה הנוגדנים שלנו, יצר נוגדנים, מי שעבר היה חולה ו... הגיע לבדיקה של נוגדנים, יודע על מה מדובר, ומי ששמע קצת איך מטפלים קצת בכל מיני אנשים בעולם, אז גם זה חלק מהטיפול. אבל מה קורה לנו בעין השערה? בתוך התהליך הזה של המערכת הזאת הנרכשת, הנלמדת, יש פה תהליך של דלקת, inflammation. מה תורם לדלקתיות הזאת? ניחשתם נכון. אם יש לי השמנה, יש לי יותר דלקת. אם אני יותר מבוגרת, יש לי יותר דלקת. יש לי יותר סוכרת, יש לי יותר דלקת. אם אני באה במצב תזונתי ירוד יותר, יש לי יותר דלקת. וכל זה קורה אצלי בגוף. אני לוקחת אנלוגיה של לימור בן חיים, הדיאטנית המקסימה שהודיתי לה בהתחלה, שתיארה את זה נורא יפה. היא אמרה ככה, יש לנו את המערכת החיסון המולדת שלנו, זה הכוס הלא מלאה, שאין לנו לפעמים מספיק מזה כדי להילחם במחלה, מן הסתם, כי אנחנו לא מכירים אותה. הכוס המלאה מדי, זה המערכת החיסון הנרכשת, שזורקת לנו את כל הציטוקינים האלה פנימה, ואנחנו בסערה ולא יודעים מה לעשות. ואז יש לנו את הכוס. מה זאת הכוס? שמחת הנשימה והשרירים שלי. כמה אני יכולה לנהל את כל האירוע הזה. אז אם מערכת הנשימה והשרירים שלי זאת הכוס, אני אמרתי, הרי מה דיברנו לפני כן? שהמצב התזונתי שלי משפיע על המצב של השרירים שלי, נכון? אז יכול להיות שהכוס היא גם המצב התזונתי שלי. כמה הגוף שלי במצב התזונתי שלו יכול להכיל את השערה הזאת? זאת אומרת, הכוס שלי היא מערכת השריר או מצב תזונתי, אז מי זה האנשים האלה שאני אחסן אותם בעתיד? זה כל האנשים האלה שיש להם כבר תזונה או סרקופניה, דיברנו, אחד מתוך שלושה אנשים שנכנסים לפה סובל מזה, מחלימים, שהם בסיכון מוגבר יותר, אנשים בסגר, לא פעילים, קשישים, המועד, כל הגל וגם לאחריו, והאמת, כל החיים, כי זה לא רק לקורונה, זה לכל החיים. מה החיסון התזונתי שאני אתן לכם? אני אתן לכם משהו שיבנה לכם את השריר, אנבולי בונה את השריר, לעומת קטבולי שמפרק לי את השריר, מה שקורה לי בתהליך דלקת. צריכה לתת מספיק קלוריות, מספיק חלבון, אולי רכיבי תזונה אחרים. והיעד התזונתי שלי זה קודם כל, כדיאטנית זה למנוע. אני אומנם דיאטנית של בית חולים, אז אני רואה רק את החולים, זה מה שאני אוהבת, אבל בסופו של דבר היעד שלי זה למנוע מכם בכלל להגיע למצב הזה. כן, בני משפחה, מכולם, זה בכלל לא משנה. וכמובן לטפל. אם אנחנו בטח נראה לכם איך, הכוס הלא מלאה מערכת החיסון המולדת, אז פה נכנסים לתפקיד שלנו, מה שאני באה איתו, ויטמינים ומינרלים. במיוחד ויטמין A, C, D ו-E, ואבץ וסלנים. בוודאי שמעתם רבות על ויטמין D, גם לפני יומיים פרסם משרד הבריאות את ההנחיות על ויטמין D שוב. אני לא אכנס לכל ההנחיות הזה, אני אסביר לכם מה כן ומה לא מומלץ לקחת עוד מעט, אבל באמת הכי בולט היה ויטמין D. אנחנו מגדירים את זה כ-hidden hunger, כרעב נסתר, שלפעמים הוא לא בא לידי ביטוי בכלל, בצורה קלינית, זאת אומרת, לא חסר לי, לא נושר לי שיער, לא זה, אז אנחנו לא יודעים שחסר לנו. וויטמין D, סרט להודיע לכם, חסר לרובנו, גם במיוחד עכשיו בסגר, שכל הקיץ הזה לא היינו בחוץ ולא נחשפנו לשמש, אז בוודאי, גיל עושה את שלו, תחלואה עושה את שלו, ולא נעים להגיד לכם, אנחנו מתקרבים לחורף, שזה גם כן לא תקופה ממש מוצלחת לייצר ויטמין D. אז כל הדברים האלה הם דברים שמאוד מאוד חשובים לנו לזכור. אז מי המתחסנים שלנו? כל מי שבסיכון לחסרים תזונתיים, ביטחון תזונתי, זוכרים? המועד לקראת הגל הבא? לא רק לקראת הגל הבא, בכלל, לכל החיים. החיסון התזונתי, לתת רכיבים שקשורים למערכת המולדת, לבדוק אם צריך יותר ויטמין D, יותר ויטמינים אחרים, ולתקן אם חסר, או לתת לפעמים באופן גורף, גם בלי בדיקה. תכף אנחנו נראה את זה.
ואז הכוס המלאה מדי, המערכת החיסונית הנרכשת, פה זה המחלות רקע שלנו. הם אלה שמעלות לנו את הדלקת. כל הזמן אנחנו צריכים לטפל בזה, לא רק היום, לא רק קורונה. הרבה אנשים הפסיקו לעשן פתאום כי נורא פחדו מהקורונה. הם היו צריכים להפסיק לעשן מזמן, זה לא קשור. כל אחד עם גורם ההפחדה שלו. אנחנו צריכים לתת רכיבי תזונה שקשורים בהפחתת מדדי דלקת, אבל היעד התזונתי שלי זה לאזן. אם צריך לרד במשקל, אז לרד במשקל. אם צריך לעשות איזון סוכרת, לאזן את הסוכרת. אם זה לחץ דם, לאזן לחץ דם. אלה דברים שמורידים לנו משמעותית את הסיכון. והטיפול ברובם הוא תזונתי בסופו של דבר, לא יתך להגיד לכם את זה. אפשר גם לתת תרופות, זה נכון. אבל תרופות בלי תזונה, כל אחד יגיד לכם, זה בפחות יעיל. אז אנחנו צריכים לקחת את כל הדבר הזה ולנהל אותו. אז אני חושבת ששכנעתי אתכם שמצב תזונתי לא תקין הוא גורם סיכון מאוד משמעותי גם להידבקות וגם למחלה קשה יותר. איך אנחנו מטפלים? מה אנחנו יודעים לעשות היום? אז קודם כל אנחנו צריכים להבין שהטיפול הוא גם בקהילה, רוב האנשים בבית, הם לא בבית חולים ולא במוסדות סיעודיים ולא בשום מקום, רוב האנשים בבית, תודה לאל, כן? באשפוז מה שאני עושה פה אני לא אכנס, ויש לנו גם את התהליך השיקומי, שחלק מהשיקום נעשה גם אצלנו, וגם כמובן בקהילה בחוץ. אז יש לנו מסמך שנכתב על משרד הבריאות ועמותת הדיאטנים, ממש בתחילת הקורונה, איך אנחנו מטפלים בחולים המורכבים באשפוז, אני לא נכנסת לזה, כי זאת לא המטרה שלנו היום. אני כן אציג בפניכם את ההמלצות של ארגוני בריאות העולמיים, אני מציגה לכם פה, מי שמכיר או מזהה, אישה וחברה וקולגה יקרה, דוקטור ניצן קלוסקי, שנציגה של ה-WHO באוקראינה, ומאוד מאוד פעילה בוועדה של הקורונה העולמית, בארגון הבריאות העולמי, שהיא במקרה רופאת ילדים וגם דיאטנית, ובאמת הם הוציאו מסמך על הנושא הזה לפני כמה חודשים, שהדבר הראשון שהוא מבקש לבדוק, זה לזהות חולים שהם בסיכון למצבים תזונתיים לא תקינים, או מה שנקרא malnutrition, אני אגיד את זה ככה בקצרה. אנחנו יודעים שיש מיליוני אנשים בעולם שסובלים ממלנוטרישן. 88% מהאנשים מעל גיל 55 הם בסיכון לסרקופניה. סיכון, זה לא אומר שיש להם, אבל הם בסיכון מוגבר יותר. ואנחנו צריכים, וכל הקטע הוא שאפשר למנוע את זה. זה כל היופי באירוע הזה. אפשר למנוע את זה. בלי תרופות, בלי טיפול. אתם חושבים שבישראל זה שונה? כמה שנהיה סופר דיאטניות וכמה שנהיה טובות, גם בכללית ובמחקרים אחרים שעשו, מצאו שגם בקהילה הישראלית יש לנו סרקופניה ואת התזונה. אנחנו צריכים לזהות אותם, זה תפקיד של הקהילה. עכשיו, הקהילה פחות מודעת לזה ופחות מזהה את זה, וזה משהו שאנחנו רוצים מאוד מאוד לשנות. אנחנו יכולים לעשות את זה בעזרת שאלונים. יש לנו כל מיני שאלונים גם לסרקופניה, לבדוק כמה אתה יכול ללכת, איך אתה קם, באיזה קצב, האם היו לך נפילות וכו'. יש שאלונים שאנחנו עושים כאנשי מקצוע, בקבלה לאשפוז, חלק עושים את זה גם במרפאות. אני רוצה להראות לכם את השאלון הזה, שאלון שלדעתי הוא שאלון סופר סופר חשוב, זה 7 שאלות שאתם יכולים למצוא אותו פה באתר, המצגת הזאת גם תעלה אחר כך, ומי שירצה נשלח לו את הקישור בצ'אט. שאלון למילוי עצמי, שבסופו של דבר אתה מקבל תוצאה, שאומר לך מה הסיכון התזונתי שלך, באיזה מצב אתה נמצא. ואני ממליצה לכולכם למלא את זה, וגם להורים, וגם לילדים, וגם לא משנה מה, אנחנו מדברים על אוכלוסייה מבוגרת מעל גיל 18, שיכולה לבדק, כמובן שרוב השאלון הזה נבדק על אנשים מבוגרים מעל גיל 65, אבל אפשר למצוא פה גם חבר'ה צעירים, ולראות האם אתם בסיכון או לא, ואם כן, אז יש שם המלצות מה לעשות, לאן ללכת, לאן לגשת, מי יכול לטפל בכם. אני יכולה לחשוף בפניכם מאמר שהתפרסם לפני כמה חודשים מוואן, מוצא הקורונה, שבדק אצלם בחולים ובקרב מחלימים, אז הוא מצא שבקרב החולים היו 52% עם תת תזונה, ובקרב החולים היו 28% בסיכון לתת תזונה, בקרב המחלימים 20%. זאת אומרת שגם בהחלמה אנחנו עדיין לא יצאנו מכלל סכנה, אנחנו עדיין שם. אחרי שאני מוצאת את האדם הנכון, זה שצריך את הטיפול שלי, זה שצריך את התמיכה שלי, התזונתית, כי לא כולם צריכים, בואו נהיה כנים, אני צריכה לעשות לה הערכה תזונתית, assessment. למצוא, מה שנקרא, לשלוף את הדג הנכון מתוך האירוע הזה. אחרי שאני מזהה אותו, אני צריכה לטפל בו. אז מה אנחנו עושים? מה שנקרא, Dana to the rescue, אנחנו צריכים לשפר את המצב התזונתי של האנשים האלה, של המטופלים האלה, או קהל רחב אפילו, זה לא חייב להיות מטופל, סליחה, אני באה מבית חולים, תמיד מטופל עולה לי לראש, ולנסות לשנות את התזונה שלו, כדי לשפר את זה, גם אם הוא כבר בסיכון, או אם הוא כבר בתזונה, או אם הוא בסיכון, או אם הוא בשלב של ההחלמה והשיקום. אז אתם זוכרים, דיברנו על רכיבים אנבוליים, תמיכה קלורית, חלבונית ועוד.
תראו, עם חוסר טעם וחוש ריח, קצת קשה לי להתמודד, אני מודה. וזה מה שנקרא, אנחנו מסבירים למטופלים, שנותנים להם כל מיני טכניקות, ונותנים להם כל מיני אפשרויות, ולפעמים זה דווקא יתרון, כי האוכל פחות בא להם עליו ולאכול מבחינת תיאבון, אז אנחנו מנצלים את ההזדמנות לתת להם מזונות אחרים, אבל זה בהחלט יכול מאוד להשפיע. ומה שאני תמיד אני אומרת, במיוחד בקרב אנשים מבוגרים, שזה לא הזמן לתת כל מיני מגבלות תזונתיות. אומרת, אם אתה סוכרתי ואתה יכול להיות מאוזן ובא לך, זה, הדבר היחיד שבא לך באותו רגע זה לאכול משהו שפחות היית אוכל אותו ביום-יום, נתמודד איתו. אני מעדיפה שתאכל משהו. שתאכלו. יותר חשוב לי שתאכלו מאשר שלא בכלל, גם בגלל הנושא הזה של, של התת תזונה שיכולה להתפתח. כמה חלבון, כמה אנרגיה. אני לא בטוחה שהמספרים האלה ידברו אליכם הרבה, אבל אני יכולה להגיד לכם שההמלצה היא שלכולם, כל האנשים, במיוחד המבוגרים, מחלות רקע, מעל 1 גרם חלבון לקילו, ואנחנו מדברים על סדר גודל של 27-30 קילו קלוריות למשקל גוף תקין. אל תלכו עכשיו ותבדקו כמה אתם אוכלים, זה לא התפקיד שלכם לעשות חישוב, זה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו לברר שאתם אוכלים מספיק. עכשיו אני יכולה להגיד לכם שבמצב תקין, במצב בריא, רוב האוכלוסייה אוכלת יותר מ-1 גרם חלבון לקילו. חוץ מאנשים חולים, אנשים קשישים, אוכלים פחות. ולכן שם אנחנו צריכים לחזק, זה המקום שאנחנו צריכים לתת לו חיזוק. הרבה יותר חלבון, לפעמים במצב שיקום אני אפילו לא צריכה להגיע ל-1.5, יש מצבים אפילו ל-2 גרם חלבון לקילו, וזה באמת מצבים קיצוניים. מה מקורות החלבון שלנו? מקווה שלא יוכלו אותי הטבעונים עכשיו פה, גם מקור מן החיים וגם מקור מהצומח, אנחנו יודעים להתמודד עם שניהם מצוין. גם דגים, גם בשר, לא בכמויות גדולות, אלא בכמות המובלטת והמותאמת, ביצים כמובן, ויש לנו גם את המקור מן הצומח, שאפשר לשלב אותו, ואפשר אפילו לתת יותר ממנו, אנחנו גם ממליצים עליו, במצב בריאות, אנחנו ממליצים עליו אפילו יותר, קטניות, דגנים מלאים, יש לנו שקדים, אגוזים, טופו כמובן, סויה וכו', אפשר לשלב את זה בתוך התפריט, כל אחד כמובן לפי רצונו, ומי שמרגיש שהוא לא מגיע לצרכים התזונתיים האלו, מי שהוא חושב שהוא לא אוכל מספיק מהדברים האלה, בדרך זאת אחרת, יש לכם דיאטנית, תפנו אליה, אם זה מסגרת הקהילה, אלינו פה בשיבה, אנחנו כמובן יכולים לעזור. דבר נוסף חשוב, זה לא להמיס. אנשים נוטים לאכול ארוחות גדולות כאלה, של הרבה חלבון, או בצהריים או בערב. אנחנו רוצים באמת לפזר את החלבון, כדי שיבנה את השריר שלנו כמו שצריך, צריך לפזר את זה לאורך היממה, ארוחות עם כמות חלבון מסודרת. זה הדיאטנית כמובן תוכל לעזור לכם ולכוון אתכם. אם אתם עושים איזושהי פעילות גופנית תוך כדי, אז עוד יותר לפזר, גם לתת מנה שתתמוך בפעילות. לא ספורטאי על. מה קורה כשאנחנו לא מגיעים למטרה? לפעמים אנחנו מפספסים, אנחנו לא מצליחים להגיע, לא משנה כמה מוכשרים אנחנו נהיה, אני ואתם, לא נצליח להגיע למטרות. אין תיאבון, לא רוצים לאכול, לא בא. ואנחנו משתמשים במה שנקרא מזון רפואי יהודי. כן, כן, אתם מכירים אותו, כל מיני סוגים, נוטרן 2, אין שור, איזי דרינק, כל מיני מוצרים שיש לנו מכל מיני חברות שאנחנו משתמשים. יש לפעמים הרבה מאוד התנגדות לשימוש במוצרים האלה, כי תמיד זה נורא נורא מלחיץ אותנו שאנחנו... שזה אומר לנו, מה זה הסוף? ככה אני אוכל? זה מה שאני אוכל? זה תמיכה, זה זמני. וממש יש המלצה חד משמעית של ארגון הבריאות העולמית, שאם אנחנו לא מגיעים להמלצות, לא משנה באיזה גיל, לא משנה באיזה מצב, אנחנו ניתן מזון רפואי יהודי. מה אנחנו יכולים לתת? יש לנו דברים כמו האינשור המפורסם, אבל יש לנו עוד מגוון מזונות שאנחנו יכולים לתת, שבהם גם חלבון, גם ויטמין D, וגם רכיבים אחרים. והמלצות ארגון הבריאות העולמי מ-2018, בלי שום קשר לקורונה, אמרו ש... כדאי ומומלץ לתת לאנשים מעל גיל 65 מזון רפואי יהודי כהשלמה, כתוספת, כי אנחנו יודעים שאנשים האלה הם בסיכון גבוה מאוד לתת תזונה, אם הם לא כבר בתת תזונה. מה לגבי סאפלמנטס, תוספים, ויטמינים, מינרלים, כולם עכשיו לוקחים, חגיגה בפארם, מה שנקרא, כולם הוציאו מלא מלא כסף, על ויטמין C ועל ויטמין D ועל זהו. בואו נעבור שנייה על העובדות, כן? כדי שלא נתבלבל. אתם זוכרים, זה הקוס הלא מלאה, מערכת החיסון המולדת שלנו שתלויה בחסרים תזונתיים כמו ויטמינים ומינרלים. אז ויטמין D הוא כמעט היחיד שיש עליו קונצנזוס, הסכמה כוללת שצריך לתת אותו, שצריך לקחת. מי שלא יודע, ויטמין D אינו ויטמין, הוא הורמון, ויש לו תפקיד חשוב בכל מערכות הגוף שלנו, ולכן אנחנו צריכים לקבל אותו במינונים מאוד מאוד גבוהים, ממש כטיפול, כמעט כמו תרופה, זאת אומרת, זה לא אפילו לא תוסף, זה כמעט כמו תרופה במינונים גבוהים, כי יש לו השפעה על מערכת החיסונית שלנו. אז ההנחיות של ארגוני בריאות העולמיים דיברו על, בהתחלה רק לתת אם יש חסר. היום בתקופה הנוכחית אנחנו אומרים, תנו, נתון, במלצה בהתחלה אמרו, תנו גורף 1,000-2,000 יחידות בינלאומיות לבן אדם מבוגר, ואז...
ביי, זה פורסם לפני 20 שעות בפייסבוק, לקחתי את זה היום, ממשרד הבריאות, שיש קשר, אתם זוכרים, אפידמיולוגי, קשר נסיבתי, לא סיבתי, שמדבר על רמות ויטמין D והקשר למחלות זיהומיות, ומה שהם ממליצים זה שאם אתה במשקל תקין, תיקח באופן גורף ללא קשר לחסר 800 עד 1000, אם אתה במשקל עודף, 2000 יחידות, ואם אתה סובל מהשמנה קיצונית, אז 4000, בגלל שרקמת השומן שואבת לנו את הוויטמין ולא נותנת לו להיות פעיל. מה לגבי השמש? אנחנו בשמש? לא, כי אנחנו מפחדים מסרטן אור, נכון? אז או שאנחנו מורחים את עצמנו, או שאנחנו כל הזמן בחדר. ואני רוצה לגלות לכם סוד, שגם ביום שמשי בחורף, במדינת ישראל, אנחנו לא מייצרים כמעט ויטמין D, כי הזווית של השמש לא מגיעה לנו טוב. אז גם פה הקשר הוא נסיבתי, אבל אני אומרת, אם זה לא מזיק לי, נכון לעכשיו, בזהירות, להתייעץ עם רופא המשפחה או עם דיאטנית, אם מותר לכם. אנשים עם מחלות כליה, אנשים עם מפורות בסידן וזרחן, ורמות PTH צריכים להיזהר עם זה, אז נא להתייעץ עם הרופא, לפני שלוקחים, לא גורף. כן, זה הפנטזיה שלי על החורף שיבוא, אני לא רואה אותו מתקרב. אז שוב, אנחנו מי בסיכון, האוכלוסייה המבוגרת יותר, אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון. אחד הדברים שאני תמיד אומרת, הנושא של תוספים, אומרים, מה, מקסימום, מה יקרה, דנה? אני אקח את... לא. מעבר לנזק הכספי, שזה גם, יש אנשים שזה חשוב להם, זה לא תמים, אוקיי? תוספים יכולים להיות גם מאוד מאוד מסוכנים לנו. כמו שאמרתי על ויטמין D למשל, אם יש לי נטייה לסידן גבוה או זרחן גבוה, יהיה לי מאוד מאוד בעייתי לקחת את התוסף הזה, זה יכול לעשות נזק משמעותי. וגם במקומות אחרים זה יכול לעשות לי רעילות. דיברנו על ויטמין A, גם אמרתי אותו בהתחלה, גם חסרים בויטמין A יכולים לפגוע לי במערכת החיסון, הסיכוי לחסר בויטמין A באוכלוסייה המערבית הוא די שואף לאפס. במיוחד אם אנחנו אוכלים ירקות ופירות, אתם רואים את הכתומים, יש פה בטטה, גזר, פלפלים, טרד, עגבניות, זאת אומרת, המקורות מאוד מאוד קלים. חסר הוא מאוד נדיר ואין שום המלצה לשום תוסף, תיזהרו עם תוספים של ויטמין A. רוב המחקרים הוכיחו את עצמם כלא טובים בכלל, לא קשור לקורונה, אלא בכלל. ויטמין A, B למיניהם, תראו, גם שם החסר תזונתי הוא מאוד מאוד קשה, אתה צריך להיות ממש בתת תזונה קשה וקיצונית שלא אכלת שבועות רבים כדי להגיע לחסר של ויטמיני B, במיוחד ויטמין B1, תיאמין, שזוכר את הסיפור המפורסם של רמדיה, אבל זה אנחנו יכולים לתת כתוסף, ומי שאוכל מגוון, אוכל דגנים, אוכל פירות, אוכל ירקות, אוכל קטניות, אין סיבה. ויטמין C זה כמובן אהוב על כולם, ליפוזומלי, לא ליפוזומלי, זה ממש לא משנה. אין שום המלצה, שום המלצה, לא כמניעה ולא כטיפול, לקחת ויטמין C, בטח לא במינונים של האלף או של ה-5,000, ממש לא. אנחנו משתמשים בזה בטיפול נמרץ למשהו אחר לגמרי, ותחת בקרה. ויטמין C במינונים גבוהים יכול להיות רעיל, ויכול לעשות גם אבנים בכליות לחלק מהאנשים. ממש אין צורך במינונים האלה. ההמלצה היא לתת את מה שאנחנו צריכים. אפשר בקלות להגיע לויטמין C במזון. בקלות, בקלות, בקלות. פלפל אחד ביום. זהו, נסגרה הפינה. ורובנו אוכלים קצת יותר מזה. מי שלא אוכל ירקות ופירות, סיכוי לחסר הוא לא מאוד גבוה, אבל צריך להיבדק וצריך לראות אם יש דרך אחרת לתת את התוסף. סלניום, גם הוא חשוב למערכת החיסונית. הוא נוגד חמצון ונוגד דלקת מאוד מאוד משמעותי. סלניום נמצא גם בפירות ים, דגים, בשרים, זרעים למיניהם, אבל הסיכוי לחסר הוא לא מאוד מאוד גבוה, אנחנו לא ממש ראינו, צפינו חסרים. מה שכן, מי שמכיר את זה, זה גוזי ברזיל. 1 עד 2 ביום, סוגר פינה. לא יותר. לא יותר, כי סלניום במינונים גבוהים הוא טוקסי, הוא רעיל. אוכל, ברזיל, כן, רעל. אם אנחנו משתמשים בזה יותר מדי, אז לא להגזים. 1, 2, מספיק לנו, שמרו אותם בפריזר, ככה הם מתאפשים לאט יותר. אבץ גם מינרל מאוד מאוד חשוב, גם חשוב למערכת החיסונית שלנו, גם לריפוי פצעים ולעוד הרבה דברים אחרים. אין כרגע המלצה לקחת אותו, לא כתוסף, אנחנו מדברים על האוכל, שוב, זה מגיע גם מן החי, גם מן הצומח, דגנים מלאים, שקדים, אגוזים, דגים, גבינות, אתם יכולים להגיע לזה, באמת חסר באבץ הוא באמת מאוד נדיר. ובמקרה ואנחנו חושדים שיש חסר תזונתי, אנחנו יכולים לבדוק. זה לא בדיקה טריוויאלית, זה לא בדיקה פשוטה, זה לא בדיקה שלוקחים אותה ביום-יום, אבל אם יש לנו חשד סביר, אנחנו יכולים לבדוק ולתת לפי הצורך. אין צורך לקחת כי זה כאילו, תמים כזה, מקסימום ניקח עודף. כל מה שהראיתי לכם בעודף,
יש לו בעיה, יש לו רעילות. אז מחקר כזה בסין, הרבה מחקרים לא טובים יצאו בתקופה הזאת, אני חייבת להגיד, שאמרו, יאללה, בוא נשפוך הכל, בוא ניתן להם סלניום, בוא ניתן להם אבץ, בוא ניתן להם אומגה 3, בוא ניתן להם ויטמין C, D, הכל בזה. חברים, זה לא עובד ככה. זה בלגן, זה לא מחקר. זה לא נותן לי שום מידע על שום דבר מהדברים האלה, וכמובן שלא יצא להם המחקר הזה גם שום דבר. הרעיון הוא, תאכלו מאוזן, תאכלו טוב, הכל קיים באוכל שלנו. אם אנחנו אוכלים נכון, הכל קיים באוכל שלנו. הדיאטה כמובן המומלצת על ידי כולם היא הדיאטה הים תיכונית, חד משמעית. מי שלא מכיר את הדיאטה, אני אסביר עליה בקצרה. אתם רואים מה שבבסיס, אנחנו צריכים ממנו הכי הרבה. פעילות גופנית על בסיס יומי, איזה כיף. אחר כך דגנים מלאים, לחם, קטניות, פסטות, כמה מנות ביום. אחר כך פירות וירקות, שמן זית, בכמויות משתנות כמובן, בהתאם למשקל או צרכים אחרים. דגים כמקור של חלבון יותר מאחרים. שימו לב, בשר, ביצים, גבינות, מדי יום עד פעם בשבוע, נורא משתנה, אנחנו ממליצים בהתאם להרגל האכילה, בשר אדום, מתוקים, כל הפן, מחוץ לתמונה, או לעתים רחוקות יותר. בעיקרון, ההמלצה הגורפת היא מה שנקרא plant-based diet, דיאטה מבוססת צומח, פחות על בשר ודברים כאלה, אנחנו מאוד ממליצים לצמצם את זה בהתאם לצרכים של הבן אדם. יש לי מטופלים, ואני אומרת את זה כאן, חד וחלק, שחייבים לאכול מנה. מן החי כל יום. למה? נושאים אחרים. יש כל אחד צריך לקבל את ההתאמה שלו, אנחנו לא נותנים המלצות גורפות. כי יש כל אחד מכם שיושב עכשיו בבית, כל המשתתפים, כמה אנחנו? 320? 320 משתתפים אנחנו? כל אחד מכם מגיע לו משהו אחר. אבל הבסיס שלנו, הבסיס הרחב שלנו אותו דבר. לא מזון מעובד, לא מזון מתועס, עזרו לנו משרד הבריאות עם הסימון התזונתי, כל הדברים האלה שנותנים לנו אכילה בבית, אנחנו כל הזמן בבית, בוא נכין את האוכל בבית, לא לקנות בחוץ, take away, חזר היום, איזה כיף. אבל לצמצם, פחות, כי אנחנו לא יודעים מה מכניסים פנימה, אוקיי? אלה דברים שאנחנו ממליצים. פעילות גופנית, אמרתי לכם כמה זה חשוב לשריר שלנו, מעל 30 דקות כל יום של כל מיני פעילויות לבחירתכם, או כל יום, יום כן, יום לא, פעילות של מעל שעה. כשאנחנו מסתכלים קדימה, על מה אנחנו הולכים להיות פה, כי זה הקורונה הולכת להישאר פה, עד מתי שזה יישאר, אני לא יודעת, ואחרי הקורונה, יבוא משהו אחר. אנחנו מחפשים את החיסון, בזמן הזה, אני צריכה לדאוג לקבוצות שבסיכון, ולאנשים שמחלימים, או לאנשים הקשישים, או לאנשים שצריכים את העזרה ואת התמיכה שלי באופן קבוע. זאת אומרת, אני גם תומכת בהם תזונתית בבית חולים ובקהילה, גם במחלימים, גם באנשים שהם רוצים לשנות את החיים שלהם, להפוך להיות בריאים יותר, זאת נקודת, מה שגם אמרתי, זה קרש קפיצה מצוין, לשנות את אורח החיים שלנו, אוקיי? ולאסוף נתונים, ואתם יודעים, אתם יכולים להשתמש בנו, אנחנו מהיום שהתחילה הקורונה, פתחנו את כל המרפאות שלנו לטלה, אתם יכולים לבוא, אתם לא צריכים לבוא לפה, אתם יכולים להיות נגישות מקסימלית אלינו, שאתם יכולים להגיע למרפאות, וכנל גם בקהילה בקופות החולים. צריך לזכור שחוץ ממניעה וטיפול, יש לי גם את הנושא של השיקום. שמתי לב שאנשים שמתאוששים מהמחלה הזאת, לוקח להם המון זמן. וההשפעה, יש תסמונת שנקראת פיקס, היא קורית הרבה אחרי טיפולי נמרץ, אבל גם אחרי טיפולים ממושכים, שיש לזה השפעות פיזיות, תפקודיות, פסיכולוגיות, קוגניטיביות, חשיבה. ואנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שגם סובלים מעייפות, וגם סובלים מירידה בתפקוד, וגם סובלים מחרדה ובעיות בשינה, וממש פוסט-טראומטיים, אנחנו חייבים לשים על זה לב, כי אנשים האלה יאכלו פחות טוב, או שהם יאכלו אוכל לא בריא, או שהם יאכלו פחות מדי, זה אנשים שאנחנו צריכים לתת עליהם את הדגש. אני רוצה להראות לכם תמונה, בחור זה פורסם בפייסבוק ובידיעות לפני חודשיים, או לא, ארבעה חודשים, בחור צעיר, בריא, תקין, תראו, שרירי, חתיך, תראו מה קרה לו, אחרי חודש אשפוז, אוקיי? עכשיו, הוא בחור צעיר ובריא, הוא התאושש מזה, לגמרי? אני יודעת להגיד, אין לי מושג, אבל זה בן אדם שיהיה לו תהליך מאוד מאוד ארוך של שיקום. עכשיו, תקחו בחשבון שזה בן אדם מבוגר יותר, חולה יותר, הסיכוי שלו להגיע לבסיס הוא הרבה יותר נמוך, לכן התפקיד שלנו במניעה, למנוע ממנו בכלל להגיע לנקודה הזאת. אז גם פה ההמלצות של ארגוני הבריאות העולמיים מדברים על זה שאנחנו צריכים לתמוך באנשים שלנו מבחינה תזונתית, אם זה בעזרת תזונה, בעזרת מזון רפואי, בעזרת פעילות משקמת, פיזיותרפיה, כל מה שצריך כדי להחזיר אותם לתפקוד. מה אתם צריכים לדעת? זה הכל עניין בסופו של דבר של בלנס, של איזון. ובכוונה לא בחרתי פה שניים, בכוונה הלכתי על הגדול. כי בעצם על מה אנחנו מדברים? זה איזון בין התזונה שלנו, איזון הפעילות הגופנית שלנו, לחסרים התזונתיים שלנו, לתוספים או לתרופות שאנחנו לוקחים, שגם להם יש השפעה.
קצת עניין של מזל, אין מה לעשות, גנטיקה, מזל, תקראו לזה איך שאתם רוצים. וכמובן מה המצב הרוח שלנו, ה-state of mind שלנו, ואם אנחנו ערוכים ומוכנים לעשות את השינוי, לטפל בעצמנו, לדאוג לעצמנו ולעבור את זה. כי זה תהליך לא פשוט, וכל מחלה בפני עצמה, כרונית או אקוטית, חריפה, יכולה להשפיע עלינו לאורך זמן. ולכן לתזונה שלנו, לפני, תוך כדי, יש תפקיד מכריע. אני רוצה לצטט, לסיים בציטוט שאמר לי, יום אחד שעשיתי ביקור עם מישהו מהנהלה פה, בטיפול נמרץ ילדים, פרופסור גידי פרט, חבר יקר. הוא אמר לאיש הזה שהוא לא איש של רפואה ומדע, אמר לו, אתה רואה את הדיאטנית? אתה רואה את המכונת הנשמה? מבחינתי, זה אותו דבר. אומרת, לתפקיד של התזונה ולמצב התזונתי שלנו יש תפקיד מכריע, משמעותי, במניעה, בטיפול, בשיקום ובהחלמה. אז ביחד אנחנו נוכל לעשות את זה. קחו את עצמכם, בואו תעזרו בנו, בואו תעזרו במומחים שלנו, אנחנו יכולים לתת לכם את הכלים ואת הידע, ואני מודה לכם מאוד על ההקשבה. ומי שרוצה ליצור איתנו קשר, זה הטלפון של המחלקה, אני עונה. יש לנו גם מייל פה, תזונה דפ בשיבה, ואתם יכולים גם דרך השיבה קונקט, יש שם שאל את המומחה, גם אני שם, אז אתם מוזמנים בשמחה לפנות ולשאול אותי שאלות נוספות. תודה רבה. מה זה? שלחתי לה, אוקיי, בוא נראה. אוקיי. שאלה הראשונה, האם התזונה היא הפתרון למלחמה בקורונה? אז למה לא שמענו על זה במשרד הבריאות עד עכשיו? אם כבר חלית, אפשר לשפר את מצבי על ידי תזונה או שמאוחר מדי? מה עם צעירים ללא מחלות רקע שחלו קשה? איך יכולים למנוע לשפר? אז קודם כל, אני חייבת להגיד שמשרד הבריאות ואגף התזונה הוציא הרבה מאוד חומרים בנושא הזה. לא הכל הגיע ליעדו, אנחנו פרסמנו על זה רבות, גם אני וגם אגף התזונה, ומי שעומדת בראשו פרופסור רונית אנבלד. גם כשהיינו מעורבים במלוניות, הדרכנו מה להביא, איזה אוכל, מה המלצות, כל מי שהיה מושפז שם קיבל, וכמובן כל מי שהגיע אלינו. אני חושבת שפשוט יש דברים אחרים, אין מה לעשות, זה עניין של שיווק ופרסום, ומה שמגיע לתהודה גדולה יותר, זה דברים יותר אטרקטיביים, אני לא אגיד, לא אשתמש במילה סקסיים, אבל כן, שזה פחות מתזונה, אבל כן, חלק מהטיפול התזונתי שלנו הוא קריטי וחשוב לנו. האם הוא הפתרון? לא, עבור אחד מהם. אין אף פעם פתרון אחד למחלה. חברים, זה לא יקרה. זה כמו שאמרתי לכם, זה המרחק, זה המסכות, זה לשמור על ההיגיינה שלנו וכולי, אבל זה גם לשמור על המצב הקליני שלנו, הבריאותי שלנו, בין היתר גם המצב התזונתי. אם חלית, האם אפשר לשפר על ידי תזונה? חד משמעית, כן. הראיתי את זה. אנשים שאנחנו לוקחים אותם, מה שנקרא, ומשקמים אותם, נותנים להם את המספיק חלבון, מספיק קלוריות, נותנים להם ויטמינים ומינרלים שחסר להם, בתמיכה של פיזיותרפיה שיקומית שהם יכולים לעבור אותה, בהחלט יכולים להתאושש מזה. האם הם יחזרו לבסיס? שאלה מצוינת, תלוי מאיפה הם התחילו. התחלת במצב טוב מאוד, רוב הסיכויים שתחזרי למצב הטוב מאוד. אם התחלת במצב לא טוב, אז פחות. מה עם צעירים שחלו ללא מחלות רקע, האם ניתן למנוע או לשפר? אנחנו לא יודעים להגיד אם לא היה להם או כן היה להם בהכרח מחלות רקע, לא תמיד אנחנו יודעים בדיוק מה יש להם, לא מחלות רקע מבוססות, אבל בהחלט אנחנו יכולים לשפר אותם, התזונה של הצעירים לא בהכרח תזונה טובה יותר, הם הרבה פעמים מאוד לא פעילים וכולי. היו מקרים בודדים באמת של חבר'ה צעירים, ספורטאים, הכל טוב, הכל יפה, חלו. חמרתי, זה בלנס, זה גם עניין של מזל. כמה ויטמין D, עוד איזה מסוכן, אז כן, כמו שאמרתי, ויטמין D, יש שם את ההמלצות של משרד הבריאות, אם אתם במשקל תקין, 800 עד 1000, עודף משקל 2000, והשמנה קיצונית אפילו לעלות ל-4000, הטווח הוא בערך בין 1000 ל-2000, זה בסדר, רעילות כן, זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים מינונים גבוהים זה עלול, אז בגלל זה אני אומרת, התייעצו תמיד עם רופא המשפחה, זה אף פעם לא מזיק. הרבה תזונאים ממליצים על אכילת דגים מספר פעמים בשבוע, אבל יש בהם כספית, הנזק לא עולה על התועלת, אז חד משמעית, הנזק לא עולה על התועלת, עשו על זה הרבה מאוד מחקרים, יש דגים שיש בהם יותר כספית מדגים אחרים, כמובן אנחנו ממליצים להוריד את האור ששם מתרכזת הכספית, יש רשימה של דגים שיש בהם יותר כספית, שזה דגים שבדרך כלל אנחנו לא אוכלים, אנחנו ממליצים בדרך כלל זה בין מנה לשתיים ביום, בשבוע לא צריך יותר מזה, 200 גרם, 250 גרם שבועי, זה באמת לא הרבה, אז הנזק לא. האם אתם מטפלים בכולם במרפאה בתזונה אחרי קורונה? אנחנו, אנשים מגיעים אלינו מכל מיני דרכים, או דרך מרפאות השיקום שלנו,
אנשים שעברו את חוויית השיקום הארוך והאשפוז. אני מתכננת להיכנס לתוך המרפאת מחלימים, כדי שגם תוכלו להגיע אליי, אני מקווה שזה יקרה מאוד בקרוב. כמה חלבון צריך בגיל 70 ואיך מודדים? אז כמו שאמרתי, אם אתה במצב תקין בריאותי, אנחנו מדברים על סדר גודל של 1 גרם חלבון לקילו, אז במשקל תקין, אם אתה בעודף משקל אז אפשר טיפה להוריד, מאוד מאוד פשוט, הולכים לדיאטנית, כמו שרוצים מינון של תרופות, רוצים מרשם תרופתי, הולכים לרופא, רוצים מרשם תזונתי, מגיעים לדיאטנית. וזהו, אנחנו סיימנו, אני מודה לכם מאוד על ההקשבה, היה לי העונג, אני מקווה שתמשיכו לפנות אלינו, תמשיכו לעזר בנו, ושנוכל להיות בריאים יותר, בכלל, בלי שום קשר לקורונה. שיהיה לכם המשך הרדעים. מה? מה זה? לא שמעתי. הרצאת על לאתר של השיבה קונקט, אז למי שפספס או מי שרוצה להעביר את זה הלאה, מוזמנים. תודה רבה לכם, להתראות.